מוריי ורבותיי, בפשוט חבריי לנשיאות, פרופסור שמעון שרביט, פרופסור אהרון ממן, דוקטור נזרי, כל אחד ואחד לפי כבודו ומעלתו. התבקשתי לדבר על הקהילה היהודית ותפילת, אבל לא על משפחת אבוחצירא. אז ככה שתבינו, אם אני לא מדבר על משפחת אבוחצירא, לא שאין מה לדבר עליה, אלא מאחר שיש מי שידבר עליה. הרושם אצל כל אחד מאיתנו, אם מדברים על תפילת, זה משפחת אבוחצירא. האם זה נכון? כיום כן. האם מבחינה היסטורית זה נכון? לא. ונתחיל בנושא של ההרצאה שלנו. הקהילה היהודית בתפילת זה קהילה עתיקת יומין, כנראה מתחילה מהמאה השמינית לספירה, אם לא למעלה מכך. זו קהילה שנבנתה בתוך מדינה שקמה במרוקו, אוטונומיה בשם סידר מסה, כלומר אזור שלם. האזור הזה התפתח והפך להיות מרכז כלכלי חשוב במרוקו, שימש תחנת מעבר בין המזרח למגרב ובין המגרב לאפריקה השחורה. כמובן, אם זה מרכז כלכלי חשוב, היהודים מומחים מאוד בכלכלה, והיהודים תפסו עמדות חשובות מאוד במסחר ותפילת. ידועים לנו יהודים שעסקו במסחר ותפילת, והמסחר שלהם הגיע לעדן, למצרים, לבגדד ועד להודו. כלומר, המסחר היה מאוד מאוד נפוץ, והיהודים נטלו בזה חלק חשוב ביותר. אם יש קמח, סביר להניח שיש גם תורה. ואכן, בתקופה הקדומה ביותר, תפילת הייתה גם מרכז לתורה. עד כדי כך שגאוני בבל מתייחסים לחכמי תפילת בכבוד מאוד מאוד מיוחד. והשתמעו שאלות, שאלו חכמי תפילת לגאוני בבל, וגאוני בבל ענו להם בכבוד גדול. אבן עזרא, הרבה, כנראה ביקר במרוקו וביקר גם בתפילת. וביקר בתפילת, ויהודי תפילת כנראה תמכו בו ביד נדיבה, כי ידוע כי אבן עזרא היה ללא מזל ופרוטה אף פעם לא הייתה לו בכיס. ולשם כך הוא כתב שיר תהילה לרבי יוסף בן עמרם, שהיה רב של הקהילה. ואכן, הקהילה פרחה עד למאה ה-12. ב-1135 קמה במרוקו תנועת אל-מואחידון. תנועת אל-מואחידון זה בערך כמו דאעש להיום, זה אותם רעיונות. התנועה הזאת האמינה שהאמונה במוחמד והאמונה באללה זה אמונה פשוטה. אמונה פשוטה שכל אדם פשוט צריך להאמין בה בצורה פשוטה ביותר. אדם משכיל, סימן שיש לחשוד בו שהוא כופר. אם הוא כופר, מה צריכים לעשות לו? לדאוג לשלוח אותו לסדרת חינוך אצל מוחמד בשמי. שחטו את המשכילים שלהם מאות ואלפים. ולאחר שהתייצב שלטונם, הצליחו לכבוש את כל צפון אפריקה, כולל חלק גדול מספרד המוסלמית, אז פנו ליהודים בהצעה או להתאסלם או למות על קידוש השם. הניסיון היה קשה מאוד. מרבית היהודים נאלצו להמיר למראית העין ולחיות כאנוסים במשך למעלה מ-160 שנה, שהיה שלטון אל-מואחידון בצפון אפריקה. אבן עזרא מקונן על הפרעות שנעשו בקהילות היהודיות בספרד ובמגרב,
והוא מקדיש כמה שורות ליהדות צפון אפריקה. אולי כדאי לקרוא אותם כדי לראות איך הוא התייחס לצ'יזלמסה בתקופה הזאת. הוא אקרא כמצרה על קהילת צ'יזלמסה, עיר גאונים ונבונים, מעורם חושך כיסה, וסח עמוד התלמוד והבנייה נהרסה, והמשנה לשנינה ברגליים נרמסה, ועל עיקרים מדוקרים אין אויב לא חסה, ועל קדושים ביד קדשים עליהם קינות עשה. כלומר, אבן עזרא מתאר את קהילת צ'יזלמסה, שזו תפילת שקהילה שישבה הרבה הרבה תורה, והרבה מאוד מתו על קידוש השם. יתרה מכך, השתמר מכתב של סוחר מצ'יזלמסה, שישב במצרים, ואבא שלו ישב בדרום ערב, כנראה בעדן, והוא כותב לאבא שלו על ידיעות שמגיעות ממרוקו, על מה שקורה בקהילות היהודיות, הוא מספר על הפרעות שנעשו ביהודי צ'יזלמסה, ועל יהודים שהצליחו לברוח ולהגיע למצרים. לאחר תקופת אל-מואחידון, למעשה, נדם קולה של יהדות מרוקו, ויותר ויותר נדם קולה של קהילת צ'יזלמסה, שזו קהילת תפילת. אנו מתחיל משמוע מקהילת תפילת רק במאה ה-17. במאה ה-17 ואילך מתחילים להגיע ידיעות על חכמים ועל קהילה שוב משגשגת מבחינה מסחרית, ויש לה קשרים מאוד אדוקים עם הממשל שפועלת בצ'יזלמסה. לא רוצה להלאות אתכם בציטוטים ודוגמאות, אבל יש לנו ידיעות. במאה ה-17 והמאה ה-18 מתרבות הידיעות. עכשיו, מה שמדהים, עם כל הגדולה של תפילה במשך תקופה ארוכה מאוד, לא השתמר כמעט אף יצירה אחת רוחנית. הכל הלך לאיבוד. כלומר, אף ספר שנכתב בתפילת לא השתמר מהתקופה ההיא. היה ספר אחד שקראו לו סידור של רבי שלמה בן נתן, שזה למעשה ספר הלכה מאוד חשוב, שבהתחלה חשבו שזה נכתב בצ'יזלמסה בתפילת, כיום כנראה התברר שלא, והוא נכתב במזרח. כלומר, אין לנו אפילו יצירה אחת. אבל במאה ה-18 מתחילים לשמוע על יצירות מתפילת. אחת היצירות מתפילת זה חכם בשם רבי שלמה דהן, שהוא עוזב את תפילת, משום מה, מסתובב במרוקו, מגיע לאירופה, מסתובב באירופה, באמסטרדם, בלונדון, ובמקומות אחרים, והוא התפיס ספר שקרא לו בנאות דשא, ספר מוסר. אבל בספר שלו יש מעט ידיעות על הקהילה בתפילת. הוא מתאר קהילה תפילת, קהילה מאוד של חכמים, מתאר את הבא שלו כגאון גדול, הסבא שלו היה תמיד חכם גדול, וגם רופא. זה הידיעות הראשונות. אבל בעקבות פרסום ספרי חכמי מרוקו, שהולך ומתרחב בתקופה הזו, יותר ויותר ידיעות יש לנו מחכמי תפילת ומאזור תפילת. ולא רק ידיעות, אלא גם יצירות, אמנם לא ספרים, תשובות, פסקים שנכתבו על ידי חכמי תפילת. יתרה מכך, אנו הולכים ומכירים יותר שתפילת זה לא משפחת אבוחצירא. תפילת היו בה הרבה הרבה שושלות של רבנים. אני אזכיר רק חלק מהם, אולי לא את כולם, ונתמקד על אחד או שניים לדוגמה. כמו משפחת לעשרי, שכבר במאה ה-17 יש לנו חכמים במשפחה הזאת, והחכמים מתקיימים עד למאה ה-20. אחרון הרבנים של משפחת לעשרי נפטר בבית שאן לא מזמן. משפחת אלזרע, מהמאה ה-17 אפשר לתעד אותם בין אחר בין תלמידי חכמים עד למאה ה-20. האחרון שבהם היה הרב של אשדוד. משפחת דהן, שוב גם כן שאפשר לתעד אותה. משפחת חיון, משפחת אביחזר,
משפחת עתיה, משפחת אילוז, משפחת תמשמן. מה חסר פה? משפחת אבו חצירה, לא הייתה קיימת. כלומר, משפחת אבו חצירה באה מאוחר. כדי להדגיש לכם חשיבות חכמי תפילה של התקופה הזאת, אני אצטט מספר פסקים ומספר ציטוטים שקשורים למשפחת אילזרע ומשפחת לזרע. המדובר הוא ברבי מחלוף לזרע, שחי במאה ה-18, תחילת המאה ה-18, כלומר כנראה הוא כבר נולד בסוף המאה ה-17, שהיה ראש בית הדין בתפילת. ובאה לפניו שאלה של סוחרים שהתווכחו ביניהם, והיו ביניהם שני שטרות. משטר אחד כתוב שאחד מהם נשאר חייב לשני 120 אלף מתקל, סכום עצום באותם הימים, ובשטר השני כתוב שסידרו ביניהם את כל החשבונות ואף אחד לא נשאר חייב לשני. ויש תביעה, זה שאחד תובע אומר אתה חייב לי עוד 120, הנה יש לי שטר. השני מביא את השטר השני, השטר השני כתוב שהסתדרנו. אז בן חלוף אליעזר מפנה את השאלה לחכמי פס. אבל בתוך תפילת, בתוך הקהילה שלו, היו שם חכמים מחוכמים. היה חכם אחד משפחת כהן. ושוב, אם אנו רוצים לדעת, משפחת כהן גם כן מתגלגלת בתפילת עד למאה ה-20. משפחת כהן, שהוא כאן כתב פסק שבו מחליט שצודק זה שטוען שלא נשאר ביניהם שום התחייבות. ומחתים עליו עוד שני רבנים. הפסק דין מגיע לפס, חכמי פס מבטלים את הפסק דין הזה ואומרים לו יכול מעז לחלוק על רבי מחלוף אליעזר, שהוא כבר תלמיד חכם ותיק שמכהן ברבנות 40 שנה והוא שימש תלמידי חכמים גדולים. אבל בכל זאת אותו חכם היה נועז, לא ביטל דעתו מפני דעת חכמי פס, ומה עשה? הלך לחכמי בגריס והחתים עוד שני רבנים על הפסק שלו, שהוא הפסק שלו צודק. ואז חכמי פס כותבים שבגריס אנו מכירים רק חכם אחד בשם בבא ביה. לא יודע מי זה משפחה זה, שהוא תמיד חכם גדול. אבל החכמים שחתומים על הפסק לא ידועים לנו. כלומר, משפחת אליעזר מהמאה ה-17, כבר יש לנו חכמים מהמשפחה הזאת, ונקפוץ למאה ה-18. במאה ה-18, שוב, יש פסק דין, אבל לפני כן אני אקרא לכם מכתב. בזמן האחרון אני עוסק בהוצאה לאור, באמצעות המכללה, של תשובות של רבי אליהו צרפתי, חכם מפס, שפעל במאה ה-18. והוא מביא שמה פסק דין, וגם התכתבות בינו לבין הבא אברהם אליעזר, כנראה בינו של רבי מחלוף. במכתב הראשון הוא מודה לו על התלחיף, על סמיכה כנראה שלח לו במתנה, ושולח לו את הספרים שהוא ביקש ממנו לרכוש לו, כולם ספרי קבלה. יש רשימה גדולה של ספרים. זה מכתב, כלומר, שמראה שחכמי תפילה כבר בתקופה הזאת לא רק עסקו בנגלה, אלא עסקו גם בנסתר. ואחר זה יש עוד התכתבות, וההתכתבות השנייה מראה על הפלורליזם ההלכתי והוויכוח הפתוח החופשי שהיה בתפילת סביב נושא הלכה. דבר שלא היה בתקופת משפחת אבו חצירה, כי אין מי שיחלוק עליהם, הם אמור וזה נגמר. המקרה שהיה, אני אתן לכם את המקרה בקצרה, מדובר באישה שגרושה וכל כולה הייתה עדיין ילדה קטנה. כלומר, לא הגיעה עדיין לגיל 12. כבר הספיקה להתחתן ולהתגרש. עכשיו, לא רק הספיקה להתחתן ולהתגרש, בא איזה יהודי מתפילת, יש פה שמות, אתה רוצה להזכיר, כי זה מזכיר פה את השמות של המשפחות שנמצאים כאן. בא איזה יהודי, תפס לה את היד בחוזקה מתחת לעזר שלה, ושם לה מטבע, ואמר לה, הרי את מקודשת לי,
בפני שני עדים, והנשים שהיו איתה מולה, הוא קידש אותך, תזריקי את זה, היא זרקה את זה. בינתיים, הגברת הזאת הלכה והתחתנה עם עוד בן אדם. עכשיו הבעיה שהתעוררה, א', האם הקידושים של קידש אותה אותו בן אדם בכוח, הם תקפים או לא תקפים? ב', מה יהיה עם הקידושים שזה כבר השלישי, שכבר התחתן איתה? היה שמע חכם בשם אברהם עטיה, שוב מזכיר לנו אחת השושלות שקיימת באזור תפילת. הוא פסק שהקידושים השניים של אותו בן אדם בכוח אינם תקפים. הוא מביא לזה כמה נימוקים. א', זה היה בכוח, ב', היא זרקה את זה, ג', הוא טוען שהגברת עדיין לא הגיעה לקהל בגרות, עדיין קטנה. ובדקו אותה ואכן התברר שעדיין קטנה. באברהם אלעזר כתב בדיוק פסק הפוך. מאחר שקיבלה קידושים, אולי הסכימה לקידושים השניים, לכן היא צריכה להתגרש מהשני וגם מהשלישי. עכשיו יש מחלוקת ביניהם, מה עושים? באברהם אלעזר פונה לבליעל צרפתי, מספר לו את הסיפור ומבקש ממנו שיכתוב פסק דין. ושוליח לו גם את הפסק דין של אברהם עטיה. בליהו צרפתי כותב פסק דין מאוד חריף. שצודק אברהם אלעזר שהאישה צריכה שני גיטין, אסורה גם לזה וגם לזה, ומותח ביקורת קשה מאוד על אותו אברהם עטיה. אם אני אצטט לכם רק חלק ממה שהוא כותב עליו, האוזניים, אני אצטט רק כמה משפטים. וזה לכם התמיד, תלמיד חמור, דקליפה, אברהם בן עטיה. בכוח התורה אנו מבדילים אותו מעדת ישראל. דיקים לה בערוב ועוד אלף עירובים. ואומר שאסור לאכול משחיטתו בצורה קשה ביותר. אברהם עטיה לא נכנע, הוא פונה לחכמי תיטואן, פונה לרבי יעקב בן מלכה בתיטואן. רבי יעקב בן מלכה בתיטואן, תארו לעצמכם מרחק מתפילת עד תיטואן, זה בערך איזה 1,000 קילומטר, ללכת על חמור, זה לא הולך ביום אחד. רבי יעקב בן מלכה, הוא מצדיק את אברהם עטיה, והוא כותב פסק דין שבו נוזף בחכמי פס. איך הם מעיזים לעשות לו עוול כזה, וגם לפסול אותו וכו' וכו'. הרי מדובר בתלמיד חכם גדול מאוד. אברהם נזרה, הוא לא שוקט על שמרה, לוקח גם כן את הפרייבט שלו, ומגיע לתיטואן, מחתים חכמי תיטואן על הפסק שלו ועל הפסק של חכמי פס, והולך לבי יעקב בן מלכה ואומר לו, אדוני, תסתכל כמה חתמו. תחתום גם אתה. אומר, אני לא חותם, כי אני חושב שהוא צודק. אני לא יודע אם התיאור שמובא כאן נכון או לא נכון, אבל התיאור מבטא הקשרים שהיו ליהודים עם השלטונות. אבי יעקב ובן מלכה, הוא כותב, נאלץ לחתום. למה נאלץ לחתום? אומר פשוט, הביא לי נציג של השלטונות על פרש, על סוס, עמיד אותו ליד הבית ואמר לו, אם תחתום מוטב, אם לא תחתום, הוא ייקח אותך עכשיו לבית כלא, למלך. ואז הוא אומר, מרוב פחד נאלצתי לחתום. לאחר שחתם והוא הלך עם הפסק דין, רבי יעקב בן מלכה כותב, עוד מוסיף על הפסק דין שהוא כתב, אומר, תדעו לכם שהחתימה שלי הייתה באונס, וכדי שידעו שהיא באונס, בדרך כלל כשאני חותם אני כותב יעקב בן מלכה סמכתת, ספר תו. הפעם מה אני כתבתי? יעקב בן מלכה א', ר', ח', פ'. אנוס רחמנה פטרה. הוא אומר, יתרה מכך, בדרך כלל מי שחותם על פסק דין או על שטר
צריך לחתום סמוך לכתב. מה אני עשיתי? הבחקתי 4-5 שורות וחתמתי, כדי שכל חכם שיתפוס את זה יבין שזה חתימה מזויפת. אבל הוא מתפלא שחכמי טיטו על עמוד שבאו כל זה החזקו את ידיו של אבי אברהם אליעזר, גם חכמי מקנס הצטרפו, ואז נאלץ אותו אבי אברהם עטיה להכות על חטא ולהודות ולבקש סליחה. פה אנחנו רואים איזה פלורליזם היה בתפילת בתקופה הזאת, ואיזה ויכוחים היו בנושאים הלכתיים. אני אמשיך עוד דבר ובזה אני גובר. עכשיו, במאה ה-19 מתחילה לקום משפחת אבוחצירא. הפעם הראשונה שאנו נתקלים משפחת אבוחצירא סביב מקרה, לא ביעקב, עוד לא, שני ביעקב. ביעקב יותר מאוחר. היה מקרה שוב בתפילת. שמה לקחת יותר מאישה אחת, זה לא הייתה בעיה. המקום היחידי במרוקו שלקחו יותר מאישה אחת, זה רק אזור תפילת. כי בכל מרוקו היה אסור לקחת יותר מאישה אחת. והנה, גברת אחת, בעלה לקחה עוד אישה. והיא מאוד מאוד התעצבנה. למה התעצבנה? כי הוא אפילו לא שאל אותה. והיא החליטה שהיא הולכת להורים שלה. בבוגז. ניסה לשכנע אותה, אומרת אותו בשום פנים ואופן לא חוזרת, רוצה גירושין, לא מוכנה לחיות עם עוד אישה. ואז אומרת, רוצה גירושין? אהלן וסהלן, אבל בתנאי. אבא שלך התחייב לי שאת לא תתחתני עם שמעון. לא תתחתן עם בן אדם, כי הוא שמע שהיא מאוהבת באותו בן אדם. טוב, מה יעשה האבא שרוצה להשיג את אשתו? חתם. עכשיו, אחרי כמה חודשים, הגברת מתחתנת עם שמעון. ואז, אותו שגרש אותה, מגיע לרבנים וצועק ודורש. יש לי חתימה של האבא, מה עושים איתה? אז הרבנים בתפילת, ופה אנו מתקנים משפחת אבוחצירא, כותבים שצריך לגרש. כלומר, אסור לה לחיות עם הבעל השני, ולקיים את ההבטחה שהבא שלה הבטיח שהיא לא תתחתן עם שמעון. חתומים על הפסק הזה, אני אקרא לכם לפי סדר השמות, ובזה אני פשוט מסיים, אומרים לי שזה כבר מאוחר. יעקב בן מלכה חותם ראשון, לא זה שהזכרנו אלא זה פיללי, מסעוד בן אברהם חיון, משפעת חיון, שזה משפעה שהזכרנו שהוא שרת של הרבנים, מסעוד בן אברהם אבוחצירא, זה אביו של אבי יעקב, דוד בן יעקב אבוחצירא, אבי יעקב הראשון, יעקב בן יצחק בן שמחון, שום משפחה שידועה מהאזור הזה, משה בן יעקב אילוז. כלומר, פסק שכל חכמי תפילת כנראה היו בעדו, ואותו בן אדם שקיבל את הפסק שעל הבת שלו להתגרש, לוקח את הפסק והולך איתו לספרו. ובספרו אומרים, אם אלה חכמי תפילת, אז התורה צריכה לחגור שק, כי הם לא יודעים את ההלכה. למה? מהחמי התחייב, אבא שלה התחייב, מה לה ולאבא שלה? שאבא שלה יפתור את הבעיה. בית, בשעה שנתה לה את הגט, אמר לה, הרי את מותרת לכל אדם. כלומר, לא התנה בשום דבר, ולכן הגט הוא גט, ולא צריכה להתגרש. וכאן רק ב-1808 מתחילים לשמוע משפחת אבוחצירא. אבל עד אז היו שאלות אחרות. מה קורה אחר כך? משפחת אבוחצירא, אבי יעקב עשה מפעל עצום, הוא הקים ישיבה. עד עכשיו כל אבא, כל רב לימד כמה ילדים, כולל הבנים שלו, ואז הבנים שלו המשיכו אותו. אבי יעקב הקים ישיבה שבאו ללמוד בה מקורה אזור, כולל בני אותם הרבנים. עכשיו, אם למדו אצל משפחת אבוחצירא, יכולים אחר כך לחלוק על משפחת אבוחצירא? אוי ואבוי. ולכן,
הילה של משפחת אבו חציבה עלתה למעל הראש, וכל השושלות שהיו קיים עד אז ירדו למטה, למרות שהמשיכו להתקיים, כאילו הם אינם. תודה רבה לכם. פשוט לפי הזמן צריך להסיק. טוב, איך אומרים, מה זה, יבוא עכשיו בטענות, בשיא המתח הפסקתי אותו. טוב, אנחנו באמת כל הזמן נהנים ומתבשמים, ברוך השם, מן הידע הרחב. וואחה. שמענו משמעון קודם, שבאמת אזור תפילת נחקר דיור. מה שנחקר, נחקר אך ורק תקופת של המאה 19-20, תקופת רבי יעקב ואילך. מה שהיה קודם, עדיין הכל עמום. לא נחקר, למרות שיש המון חומר, לא מבחינה היסטורית, לא מבחינה תוכנית, וזה עדיין מחכה לגואל.